אוקיי חברים, שימו לב, אנחנו בתרגיל 4 פה. מה שיש לנו, יש לנו איזשהו חוט באורך L שמחוברת אליו מסה M ונע במסלול מעגלי כאשר הגובה פה הוא H. אוקיי? יש לנו איזשהו מסלול מעגלי. מה ששואלים אותנו בסעיף הראשון זה מה הכוחות שפועלים על M. אז אנחנו יכולים לומר שעל M פועלים הכוחות הבאים. יש לנו פה mg לכיוון מטה ויש לנו t בכיוון הזה, בכיוון של החוט, אבל כיוון שיש לי פה תאוצה צנטריפטלית לכיוון פנים המעגל, אני ארצה לחלק את t אם זאת זווית אלפא והיא גם נתונה ל-t סינוס אלפא ו-t קוסינוס אלפא. ואנחנו יודעים שמבחינת הגובה הכדור הזה לא זז, לא למעלה ולא ימינה ושמאלה, אלא רק בתנועה סיבובית, באותו גובה ובאותו מיקום, ולכן אנחנו יכולים לרשום משוואות לתנועה. אנחנו יכולים להגיד ש-Fy שווה 0, ולכן t קוסינוס אלפא שווה mg, ואנחנו יכולים להגיד ש-f של x שווה ל-mv בריבוע חלקי r, כי יש לנו תנועה צנטריפטלית, ולכן אנחנו יכולים לרשום ש-t סינוס אלפא שווה mv בריבוע חלקי r. עכשיו, בכיוון שיש לנו את הדבר הזה ואת הדבר הזה, אנחנו נראה מה אנחנו עושים פה הלאה. אבל לפני זה אני רוצה להראות לכם משהו די חשוב. בדף נוסחאות של הבגרות יש לכם ש-v שווה אומגה r. v שווה אומגה r זה אומר שכדי להגיע ממהירות קווית למהירות זוויתית אנחנו מחלקים ב-r, או שאנחנו מכפילים את הזוויתית ב-r כדי להגיע למהירות קווית. הדבר השני שאנחנו יודעים זה שמהירות זוויתית שווה גם ל-2 פאי f, שזה התדירות. זה הרי זווית ברדיאנים, וזה 1 חלקי שנייה הרץ, ולכן יש לנו רדיאן לשנייה וגם זה רדיאן לשנייה. הדרך השלישית היא 2 פאי חלקי t גדול, זמן מחזור. זה משהו שמאוד מאוד חשוב לדעת. ואני רוצה לחזור פה לתרגיל שלנו. אז פתרנו את סעיף א', הראינו את העניין הזה עם הכוחות, מי מפעיל את הכוחות האלה. אז כדור הארץ מפעיל על הכדור את ה-mg, והחוט מפעיל את ה-t קוסינוס אלפא ו-t סינוס אלפא, שזה בעצם רכיבים של אותו כוח. אז החוט מפעיל על הכדור. ואם עכשיו אנחנו רוצים לגעת בסעיף ב', אז בסעיף ב' מה שמבקשים מאיתנו זה לרשום את הקוסינוס של אלפא כפונקציה של L אורך החוט ו-F התדירות. אז תזכרו את הציור הזה. כאן יש לי את R, הרדיוס של הסיבוב. תזכרו את הציור הזה, כי אני הולך להחליף דף ואני הולך לרשום פה כמה דברים, אני לא אוכל לחזור לזה, אז בואו תשימו לב. טוב, אז קודם כל, בגלל שרשמנו שוויון כוחות בציר y, אמרנו שיש לנו ש-t קוסינוס אלפא שווה ל-mg. אם ככה יש לנו כבר קוסינוס אלפא, אז בואו נבודד אותו שיהיה לבד. יש לנו קוסינוס אלפא שווה mg חלקי t. הדבר השני שיש לנו, אם אנחנו מסתכלים על הסרטוט, אמרתי שאני לא אחזור, אבל אם אנחנו מסתכלים על רדיוס הסיבוב חלקי אורך החוט שהיה לנו שם, אז אנחנו יכולים לרשום שסינוס אלפא שווה פשוט ל-r חלקי l. תסתכלו בסרטוט ותנסו להבין את הדבר הזה. זה לא אמור להיות יותר מדי מסובך, זה משולש ישר זווית, ויש לנו סינוס שזה הניצב שמול חלקי הניצב, חלקי היתר, סליחה. אוקיי, והדבר האחרון שדיברנו עליו היה ש-t סינוס אלפא שווה ל-mv בריבוע חלקי r. אז בואו נשנה את הביטוי הזה ונציב גם את הסינוס הזה. אז כבר יש לנו ש-t r חלקי l שווה ל-m אומגה בריבוע r, כי החלפתי את v בריבוע באומגה בריבוע, אבל
היה לי גם r בריבוע, תנסו גם להבין את זה. אנחנו לא נתייחס לזה יותר מדי באריכות, אבל זה אלגברה. ויש לנו עכשיו אפשרות להחליף פה כדי להגיע לביטוי שיש בו את התדירות. אז יש לנו m, 4 פאי בריבוע f בריבוע r, וזה קשור למה שהראיתי לכם מקודם, לדבר הזה. אמרנו שאנחנו רוצים לקבל את קוסינוס אלפא, שקוסינוס אלפא יהיה פה הפונקציה, ולכן אני רוצה דווקא מפה לא לבודד את קוסינוס אלפא, אלא אני רוצה לבודד את t כדי שאני אוכל להציב אותו. אז אני יכול לבודד מפה את t, ואני יכול לרשום ש-t שווה mg חלקי קוסינוס אלפא, ואם אני אציב את זה כאן בחזרה, אז יש לי mg r חלקי l קוסינוס אלפא שווה 4 m פאי בריבוע f בריבוע r. זה כל הביטוי. ואם אני נעשה את זה באדום, כי אנחנו מסיימים פה את התרגיל, ונזיז פה קצת שיהיה לכם מקום לראות. אם אני מוחק פה את ה-r, מוחק פה את ה-m, אנחנו רואים שזה לא תלוי ברדיוס ולא תלוי במסה, ואני מעביר את הקוסינוס לפה, ואני מעביר את כל שאר הדברים לכאן, אז יש לי קוסינוס אלפא שווה g l במכנה ו-4 במכנה, פאי בריבוע במכנה ו-f בריבוע במכנה. אני מקווה שאין לי פה איזושהי טעות בחישוב, אתם יכולים לבדוק אותי, אבל מה שחשוב זה שהגענו לקוסינוס אלפא שווה איזשהו ביטוי שיש בו גם את L, אורך החוט, וגם את F, תדירות הסיבוב. ולכן סיימנו את סעיף ב', בואו נמשיך הלאה בסרטון הבא.